פסח, שנת תשפ"ג, רבותיי היקרים, היום ברצוני לומר לכם שלושה נקודות שמאז שראיתי אותם, ליל הסדר, פסח, השתנה לי לגמרי מהקצה אל הקצה. שלושה נקודות קצרצרות. דבר ראשון, בעל הנתיבות שלום, האדמו"ר מסלוני, זצ"ל, הוא בעצם שואל שאלה, איזה מין מצווה יש לנו בליל הסדר, מצוות סיפור יציאת מצרים? זה לא מוגדר. כמה זמן לספר ביציאת מצרים? אין איזה זמן. עד שתחטפנו שינה. איזה מין מצווה? פעם ראית כזאת מצווה? עד שתלך לישון, זה המצווה שלך. אפילו בפורים, עד זה לא ידע, נו, להשתכר. יש איזשהו גדר. דנים בזה, מה הכוונה? אבל מה זאת אומרת לספר ביציאת מצרים? כל אותו הלילה, ועד שתחטפנו שינה. מה הולך פה? אומר הנתיבות שלום, רבותיי יקרים, תזכרו את זה לכל החיים. פסח זה ראש השנה לאמונה. ככל שתספר ביציאת מצרים, ככל שתרבה בידיעה של האמונה בהשם, הביטחון בהשם, תספר בגדלות של הקדוש ברוך הוא, איך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, עשרת המכות, תספר בזה יותר, ותספר בזה יותר ויותר ויותר, כך תזכה לשפע של אמונה בכל השנה. כך אומר האדמו"ר מסלוני. זאת אומרת, השורש של האמונה של כל השנה שלנו, זה בעצם תלוי בליל הסדר. לכאורה זה לאו דווקא ליל הסדר, זה גם כל חג הפסח. כי חג הפסח הוא חג האמונה. אבל הוא בעצם מדבר על ליל הסדר. הוא אומר, ליל הסדר זה ליל כזה גדול, ולכן אין בעצם הגדרה של זמן של סיפור יציאת מצרים, כי ככל שתרבה יותר בסיפור, תזכה ליותר אמונה לכל השנה. ראש השנה לאמונה. אתם יודעים, כמו שאומרים בראש השנה, שזה השורש של כל השנה, כן? אז גם בו, בפסח זה השורש של כל האמונה. ואתם, כל אחד ואחד מאיתנו יודע, בלי אמונה אי אפשר לזוז רגע אחד בחיים. כל תזוזה יש לך אמונה. כמה חובת ההשתדלות, מה להשאיר לקדוש ברוך הוא, מה אני צריך להתפלל, מה אני צריך לבקש, הכל זה אמונה בהשם, הכל. אז שיש לך את הגרעין הזה, אתה יכול בעצם כל השנה לרוץ קדימה. זה נקודה ראשונה שתזכרו את זה, שכדאי לספר ביציאת מצרים המון המון, שנזכה להמון המון אמונה למשך כל השנה. זה דבר אחד. נקודה שנייה. יש הרב חיים יוסף דוד אברג'ל, הוא מביא דבר, איך לא שמתי לב לזה אני לא יודע, אבל ככה הוא מביא, מי הראשון שאכל מצה? אז כל אחד חושב, מה, עם ישראל או מצרים? רבותיי, היה לפני כן, לפני כן, הרבה הרבה לפני כן. יפה מאוד, אברהם אבינו שהמלאכים באו אליו, כן? אז כתוב שהוא אמר לאשתו, לושי ועשי עוגות, הכוונה מצות. תראו את הרשי, פסח היה, גם אחרי זה שהמלאכים הגיעו ללוט, הוציא להם מצות, למה פסח היה? רשי מביא את זה או אצל אברהם או אצל לוט, לא זוכר. בכל אופן זה היה פסח, והוא הראשון שאכל מצה. אומר הרב אברג'ל, רבותיי תזכרו את זה לכל החיים, כיוון שאברהם אבינו היה היסוד של האמונה, השורש של האמונה, הוא יחדיר האמונה בכל העולם. הוא אמר להם, חבר, מי שרוצה לאכול, בוא תאכל בחינם, רק תברך להשם. מי זה השם? מה זה השם? בורא עולם, תקיף, הוא בא ליכולת, הוא בא לגחות כולם. זה השם. וואו, בטח. כולם התחזקו, כולם הכירו בהקדוש ברוך הוא. והוא הראשון שאכל מצה. ממילא, הוא אומר, תקשיבו טוב, כל ביס שאתה אוכל מהמצה, אתה מכניס לעצמך עוד אמונה ועוד אמונה. לכן בזוהר מצה נקראת, נעמה דמאמנותה. לחם של אמונה. למה? כי בעצם הראשון שאכל את המצה זה היה אברהם אבינו, והוא בעצם היה בעל אמונה גדול מאוד שהחדיר אמונה לכל העולם. לכן כל אחד ואחד שאוכל מצה, כל ביס מהמצה, אתה מכניס לעצמך אמונה, כוח של אמונה. ככה הוא כותב, בבחינה פיזית, אתה אוכל, אתה מכניס כוח של אמונה. זה גם כנראה שכל ימות הפסח יש לנו את המעלה הזאת. אז עד לפה, מה ראינו? יש לנו דבר ראשון את המעלה של ראש השנה לאמונה, סיפור יציאת מצרים. דבר שני, אכילת מצה, כל ביס וביס מהמצה, מצה של אמונה. דבר שלישי, תזכרו את זה לכל החיים. אומר הרב ישעיהו פינטו, שליטה, חידוש מדהים. עם ישראל היו במצרים, יש הרבה שלא עשו ברית מילה. משה רבנו חשש
שלא יזכו להיגאל. למה שיזכו להיגאל? בזכות מה? אלא מה? היה קורבן פסח. מי שלא מל, לא יכול לאכול. טוב, אז אני לא אוכל קורבן פסח. בא הקדוש ברוך הוא והוריד ריח של גן עדן בתוך הקורבן. אנשים ראו את זה, הריחו, וואו, איזה ריח, איזה ריח, אני חייב לאכול. אני חייב לאכול, אבל אסוחה, אתה לא מל. האנשים הלכו, מלו את עצמם אחד אחרי השני, למה? היה ריח של גן עדן. אומר הרב פינטו, כל ליל הסדר, כל חג הפסח, יש לנו את הבחינה של הריח גן עדן. הוא אומר, אם זה לא ריח ממש, אבל יש איזה משהו מגן עדן שיורד, ואנחנו יכולים לזכות ולתפוס את זה. אז בואו נסכם. דבר ראשון, סיפור יציאת מצרים. ככל שאתה מספר יותר, אתה מחדיר לעצמך אמונה לכל השנה. דבר שני, אכילת מצה. לחם של אמונה, לחם של אמונה. כל ביס אתה מכניס לעצמך אמונה, הרב אברג'ל. והדבר השלישי זה הרב פינטו, מה שהוא אמר. יש בחינה של גן עדן שיורד לעולם, שעם ישראל זכה בזכות הריח של גן עדן שהיה בשעת הקרבת קורבן פסח, כולם באו ועשו ברית מילה ובזכות זה הם זכו להיגאל. רבותיי, זה ליל הסדר. כוח עוצמתי, אנחנו זוכים לקבל השראה וכוחות, בעזרת השם מכאן השפעה לכל השנה כולה. אז אני רוצה לספר לכם סיפור קטן, שהיה אצלי בכיתה. בא אליי תלמיד, אמר, הרב, אני רוצה לספר לך משהו. דיברת את המלכות בדיקת חמץ. אתה יודע מה אנחנו עושים בבדיקת חמץ? אמרתי לו, מה אתם עושים? אנחנו מכינים 10 פתיתים. אמרתי, כן, זה מה שדיברנו עכשיו, מכינים 10 פתיתים והכל בסדר. לא, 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 אבל עוד משהו. מה? אנחנו כל אחד כותב איזשהו עבירה שהוא עשה, איזשהו משהו שהוא רוצה לחזור בתשובה, ומכניס את זה בתוך הפתית של החמץ. ככה הוא סיפר לי. ואז ששורפים את זה, אתה שורף גם את החמץ וגם את העבירות, ואז אתה בא נקי ובשוחרר לליל הסדר. בהתחלה זה היה נשמע לי כזה, תשמע, נחמד, רעיון טוב. אבל אחרי שראיתי שהלילה הזה כל כך גדול ועוצמתי, וכל כך הרבה גן עדן ואמונה ונעם עד המאמנות והכל, לכאורה ראוי לחזור בתשובה. מה שהוא אמר, לכאורה צריך ליישם את הדברים. צריך לעשות את זה. קח פתק, תחזור בתשובה, תתנקה מכל העבירות, בעזרת השם, תזכה לאמונה, ברכה והצלחה למשך כל ימות השנה. יהי רצון שנזכה ליישם את הדברים, שיהיה לכולנו פסח כשר ושמח, בשורות טובות, ישועות ונחמות, והרבה הצלחה.